אז ערב טוב, ערב טוב לכל בית עין המפרץ. הלב מלא על גדותיו מהתרגשות. אלו אחד מרגעי השיא של השנה הזו, שנת ה-80 לעלייה לקרקע. הערב נספר את סיפורו של הקיבוץ במופע אדם ואדמה, בשיר, בצליל, בעומר ובמדיית הקולנוע. הלב נרגש במיוחד לנוכח כל הקהל המופלא הענק הזה, וכשאנחנו נוכחים לכך שעל הבמה משתתפים כ-150 מבוגרים וילדים. אפשר כבר למחוא כף. כן. אז זהו הגשמת חזון של הצוות המוביל של כל השנה ושל צוות הפקת המופע, שני צוותים שונים. אני מזמינה את רקפת, מנהלת הקהילה, להגיד כמה מילים. בואי רקפת. ערב טוב לכולם וחג שמח. תודה לכל מי שבחר לחגוג איתנו היום, חברים, בנים ומוזמנים. תודה גדולה לצוות הנפלא אשר פועל לאורך כל השנה, ובזכותו חווינו מגוון אירועים לציון שנות ה-80. תודה לחברים השותפים בעשייה או הלוקחים חלק בחוויה. בכולכם יחד באה לידי ביטוי הקהילתיות, התרבות והמסורת של קיבוץ עין המפרץ. 80, ארבע דורות יחד, שרשרת שנמשכת ליצירה אחת, עין המפרץ. קיבוץ של חברים השואפים להתפתחות אישית ומשפחתית, שמקדמת קהילה מגוונת ופורחת בקשת של צבעים. קיבוץ צומח, בוחר ומחדש את הדרך, קולט ורב דורי, מקיים תרבות ענפה וערבות הדדית לאיכות חיים. קיבוץ הנפרד מחברים, אך שומר אותם ואת פועלם בליבו. בפינות חמד בקיבוץ, בזיכרונות, בסיפורי מקום ובחיבוק למשפחות. והשנה הם רבים. קיבוץ של עשייה לאורך שנים, חקלאות, תעשייה, בפיתוח מתמיד ליצירת חוסן כלכלי. קיבוץ הרואה קדימה ופועל מתוך שיתוף, כבוד ושיח להסכמות בין חבריו. מאחלת לכולנו הרבה שנים טובות וערב מהנה. ואני מזמינה את אייל רייז לברך בשם מטה אשר. ערב טוב וחג 80 שמח לכל בית עין המפרץ. אני שמח שנפל בחלקי כבן המקום לשאת בפניכם את ברכת המועצה האזורית מטה אשר. כילד בקבוצת רעים, נער ובוגר שספג ומחובר לרוח האדם המנשבת בנקודה שעבור כולנו היא גן פורח, הערב הזה הוא חג לכם ולנו כאחד. בקיבוץ בו האמונה באדם ואדמה מלאה באנשים טובים מלידה ועד זקנה, סלכם מלא פרי עמלכם כרימון, ואתם בגיל גבורות ממשיכים את שרשרת הדורות בגאון. במגילת על ידכם לכאן, שנחתמה על ידי המייסדים, נאמר: על שפת ים תיכון, על גדות נחל נאמן, יקום יישוב. אז הייתה האדמה הביצתית נראית כבלתי מנוצחת, אך בהתגייסות ושותפות מופלאה, בכוחות יצירה ועבודה עצמית אדירה, עין המפרץ הפך להיות מוביל על המפה. אז מה נאחל לכם, חברים וחברות יקרים, בשעה שהחיבור בין השורשים לצמרות העצים מהווה לב פועם של חברת מופת? כי בעין המפרץ תשרה הברכה, שדותיכם יניבו יבולים, מפעלכם ישגשג, וחברתכם שמעצבת את דרכיה בחיפוש וחדשנות תמשיך להיות מקור אהבה וגאווה לכל ביתכם ההומים. יום הולדת שמח, ואם מותר להגיד גם חזקו ואימצו.
Thank you.
הצריף הישן. זה היה יום קשה. חזון נעלה, מטרה אצילה, ניצבים תחת שמש יוקדת, אימת היתושים ופחד המוות. החולצות רטובות מזיעה, האבק, האנשים. מי הם כל האנשים האלה שבאו? המון מסעיות עמוסות אנשים, מסעיות, מסעיות, קרשים, כלי חפירה. אצבעותיי עדיין בוערות מכאב, פניי הלועטות, רושפות. הנשים האלה, צ'יפקה, טצ'קה, בבה, לונקה, כל כך חזקות ויפות. כן, כן, הסתכלתי בהן, סלה, רוחקה, גניה, כמו נמלים עמלניות. איזה אומץ. הגברים האלה, ולבול, איג'ו, מרק, יוזק, ללא מורה, חזקים, יודעים, בטוחים. הסוסים שגררו את המגדל והטרקטור שגרר את הצריפים, התעלה, הבוץ, הגשר, כמה חשוב הגשר הזה, הצינורות בתוך המים והבוץ, הכל בידיים, והשרירים עייפים. השמש קופחת, הנוף השומם, התקלים מעבר לנאמן, ואקו מביטה מאיימת. הגפירים על הסוסים, אנחנו לא לבד, שומרים עלינו. בונים חומם לאט חצץ, מגדל להשקיף על הסכנה, אבל גם אל העתיד. ראיתי את המגדל מתרומם, קם משכיבה, עולה, עולה, ומזדקף לשמיים. הלב מתפוצץ מגאווה. והתומר, עץ תומר בודד, מוקף ביצה מורעלת, וקנה הגומה והסוף שולטים בחול בפרעות של מילניום. איזה אומץ של עץ. איזה אומץ. קצת יותר קרייר, אה? וואו, תראי איזה נוף! כן, קצת יותר קרייר. נוף, בוא, בוא נתקדם. נוף, נוף, אבל יש חדשות הערב. זוכרת שהיינו כאן כשבאנו הנה? או, זוכרת היטב. התומר היה עץ לבד, מוקף במים ויתושים מסביב. נכון, נכון. אוי, אוי, אוי. אני דיברתי איתך, אני חושב, דיברנו על זה שאנחנו נעשה מסיבה גדולה ליום ההיכרות שלנו. כן, ואתה יודע שאני לא אוהבת את כל הפסטיבלים האלה. אתה יודע שזה לא נעים לי. בחייך, ועוד תזמינו כל מיני פרצופים שאני לא סובלת. בוא נלך על המשפחה באיזה מסעדה או משהו. זה רק פעם בחיים. מה את כל הזמן מתנגדת? אתה יודע מה, אני רואה שאתה סוחב קצת את הרגל. בוא נשב. אני אחרייך. אה, איזה נוף כאן יפה. כל כך יפה פה אצלנו. מה נגיד לך? מחיה. איזה בריזה. אני כבר רואה את החדשות של 11. היי, סבים. וואו. היי, רותם, מה אתה עושה פה חמוד? שיחקנו כדורגל, ראיתי אתכם מרחוק. מה, אתם כל ערב הולכים פה? שמע. סבא וסבתא מנסים לשמור על כושר, אבל באת ממש בזמן. יש לי פה ויכוח עם סבתא. יעל, תני לו מקום. שב כאן על ידינו. תקשיב, סבתא ואני נפגשנו ואמרנו שנעשה מסיבה גדולה ליום ההיכרות שלנו. וזה מגיע. וסבתא מתנגדת. אני רוצה שתעזור לי, אה? דבר איתה. אותך היא שומעת. אותך היא מקשיבה. סבתא, אני חושב שסבא צודק. צריך לחגוג לכם במסיבה גדולה. זה יהיה כיף, הרבה אנשים ואביו מתנות. אתה מכיר את סבתא, אתה יודע שאני לא אוהבת את כל הדברים האלה. אתה יודע מה, תגיד לסבתא, סבא שיניח לזה, שיעזוב את זה. טוב, די. אבל בתנאי שתספרי לי איך נפגשתם. ברצון רב, אבל סבא כל כך אוהב להתרפק על זיכרונות. בבקשה. אני? סבתא שלך הייתה בפולין בבית מאוד מאוד עשיר, לא חסר לה שום דבר. אבל היו לה אידיאלים.
והיא החליטה לעזוב את פולין, והיא עזבה את פולין ובאה הנה. לא ממש הנה, קודם היינו בבת גלים. על יד פתח תקווה, אחר כך עברנו לקריית חיים. נבח פתח תקווה, שתהיה לי בריא. המוסדות כיוונו אותנו לבוא הנה. למה הנה? עד היום אני לא מבינה. אבל אנחנו נאלצנו לבוא הנה. אבל סבתא, איך התחלתם? איך הכרתם? מי התחיל ראשון? תבקש מסבא, הוא כל כך אוהב לדבר על הדברים האלה. בבקשה. נו, נו סבא, הבטחתם, איי, תספר. איי, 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 מה אני אגיד לך? ראיתי את סבתא, בחורה יפה, אבל נחושה. לא הסתכלה עליי אפילו. אתה מבין? זה היה, היינו בקריית חיים, עבדנו בבית חרושת ללבלים. וסבא היה קצת איתי, ואני זרזתי אותו והתרגזתי עליו, קצת כעסתי עליו. זה לא התחיל טוב. זה היה קשה, שמע, לעבוד בית חרושת ללבלים מאוד קשה. אבל מה? אני כל פעם הסתכלתי לסבתא, וזה התפקיד שלי היה בעצם למלא מלט לתוך התערובת. וכשהייתי מסתכל עליה, הייתי שם יותר מלט. אבל הלבנים יצאו, מה זה חזקות, אבל מה זה יקרות, סבתא יקרה שלי. אז בעבודה קשה התאהבתם? ממש כך. בחתונה שלנו רקדו שרלה, וזה הפך למסורת. מאז בכל חתונה קיבוצית רקדו שרלה. נכון, בכל חתונה הביאו את השרלה הזה, והיו חתונות של 5 זוגות ושל 10 או 10, איך אומרים? 10 אומרים. 10, ידעת שאומרים 10. 10 זוגות, תמיד לא ויתרו על השרלה, מאז שאנחנו בחתונה שלנו. Thank you.
הדרך כה רחוק רחוק ומסתרע מנחל עין חרוד הרחק עד הירח הנה הלילה כבר ירד על הקיבוץ רק אור הכוכבים מאיר רומז החוץ שחור הלילה כבר ירד על הכנרת כחון הנך איתכם אני אומרת כחון הנך איתכם אתם הבחורים סעון הנך איתכם מעבר להרים והם אומרים אליי עלי כי את יפה כה כי בשבילך ניסה מסדום וגם לאקו כי בשבילך ניסה כולם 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 גם למקום שעוד איננו בעולם הטנדר נוסע הטנדר מורץ לסדות ים המלח הטן המפרץ הלילה לילה עבר הטנדר הלילה מילה הבטיח חתונה מעין כמוה אחד הבטיח לי ארמון על הגלבוע אחד אמר לי אבטיח מאוד רחל ליבי אלייך כמו טנדר מתגלגל אחד שחרחר אמר אליי לי יש רק פיתה אבל אוהב אותך מעזה עד חניתה ורק בחור אחד שתק מבין כולם ואת פניו עוד לא ראיתי מעולם והוא עמד לו שם נושא חיצים וקשת אין רק אותו בלבד הייתי מבקשת שתק אליי קצל בין ההרים והוא יפה היה מכל הבחורים הטנדר נוסע הטנדר קורץ מפלות ים המלח הטי מר מפלט הלילה לילה עבר הטנדר הלילה מילר הטנדר תחפיך ושיר עבדתם אחרי שהקמתם את הקיבוץ? או, עבדנו בכל מיני עבודות. עבדנו ממש קשה. אבל במה? סבא עבד במדגה. אני רצו שאני אעבוד עם ילדים וכל זה, שאני אהיה מטפלת, אבל אני לא רציתי. מה, סבא, היית דייג? הייתי דייג. הייתי דייג, בטח. בבוקר היינו קמים, נכנסים למים. בקיץ היה בסדר, אבל כשהגיע החורף, כפור אימים. היינו חייבים להיכנס לתוך חליפות של גומי, ולפעמים היינו משאירים את החליפה בפי מבוץ, כי היינו צריכים לשלוף רגל. אל תשאל. ומה לבשתם בקיץ? או, בקיץ הם לבשו מין סליפ קטן כזה, כל הדייגים, סבא וכל הדייגים. אוי, ויזמיר, מה שאנחנו ראינו שם, ויזמיר. מה, כזה כמו טרזן? ממש, סבא שלך היה טרזן שלי. אז סבתא, במה את עבדת? בסוף אני עבדתי בפלחה, נהגתי בטרקטור, ולא הסכמתי לעבוד בבתי ילדים. אמרתי לך, סבתא הייתה נחושה, והיא עבדה באיפה שהיא רצה, כמעט. אבל, כן,
זהו. ותספר לו, תספר לו על מקומות העבודה שהקמנו. מקומות עבודה, וואו, בטח, היו לנו המון מקומות. כן, תספר. הקימו ענפים מפה עד להודעה חדשה, הקימו את הצון, והודיעה, ורפת. אני לא אתחיל לספר לך את הכל, זה המון. בקיצור, כל חבר היה חייב לקום בבוקר ולצאת לעבודה, כל החבר. ואוי ואבוי, מחרת. איזה בושה זאת הייתה. היום אתם קוראים לזה פדיחה. ופעם סבא לא התעורר בבוקר. ולא נורא, לא נורא. וסבא לא התעורר בבוקר והוא רץ לעבודה עם העיניים למטה מרוב בושה ולא הסתכל לאן הוא רץ ובום, נכנס עם הראש בפעמון. הפעמון התחיל לצלצל, כל החברים הגיעו לחדר אוכל, וואלה, נורא והיום. וגם, סבא היה מפוזר כהוגן. והיו לנו שירותים, היו שירותים ציבוריים. וחברים, סידור עבודה שם חברים בתורנות לנקות אותם. זה לא היה נעים. לא נעים, זה מילה קטנה. זה היה מגעיל, מסריח, לא נעים לצבר. וזה הגיע למצב שאמרו, אוקיי, אנחנו הולכים לשפר את העניין, אנחנו ניתן לכל חדר, נשים לו שירותים. ואז קם חבר אחד, בשיחת קיבוץ, ואמר, את הסירחון הזה אני לא רוצה בחדר שלי. סבתא, שימו לכם על העבודה? לא ממש, קצת. לכל חבר נתנו סכום כסף קטן להוצאות אישיות, קראו לזה תקציב. שאר הכסף היה הולך לקופה הכללית של הקיבוץ, והקיבוץ היה קונה לחברים בגדים, רהיטים, אוכל. אז הכל היה בחינם? הכל. הכל היה בחינם. לא, לא להאמין, אני נזכר בזה. קפה, רצינו חינם, סוכר, בגדים, תרופות, חשמל, אוכל. סבתא שלך הייתה באה עם סלים מלאים הביתה. ואני זוכרת שאתה מאוד אהבת את הסלים האלה. גם שוקולד היה בחינם? שוקולד היה יקר, הוא עלה הון תועפות. אז את זה החברים קנו בעצמם. וואו, היה כיף כאן פעם. לא ממש כיף. אתה יודע מה, הסידור עבודה היה יכול לקלקל לך את המצב רוח. אז מה זה סידור עבודה? סידור עבודה זה שולחן בחדר האוכל, די בפינה. היה שם סדרן עבודה ונייר ענק, ועל הנייר היו רשומים שמות כל חברי הקיבוץ וכל הענפים. וכל ערב היו הבאים החברים לראות איפה הם עובדים מחר. תשאל את סבא, הוא היה סדרן עבודה. מה, סבא, סידרת את סבתא? בטח סידרתי את סבתא. אני לא רציתי שאנשים יחשבו שאני נותן לאישה שלי עבודות קלות. אז מה עשיתי? את העבודות הכי קשות נתתי לה. אבל היא הייתה נהדרת. נהדרת. אני לא אשכח בחיים שלי איך סידרת אותי למשלוח עופות. אישה בת 42 צריכה להרים כלובים. בחיים אני לא אשכח. סבא, מה הייתה העבודה הכי טובה? עבודה הכי טובה. העבודה הכי טובה הייתה במתגעים. היינו קיים בבוקר עם הזריחה. באים אל המים, נכנסים, גורפים עם רשתות. ואז היינו באים לחדר אוכל. רעבים, מה זה רעבים? ואלינו הייתה באה עגלה עם כל התוספות. כולם הסתכלו עלינו, אבל אנחנו קיבלנו אותם. אנחנו יותר טובים מהפלחה. רותם, מה אתה תרצה לעשות כשתהיה גדול? אני אהיה טייס. רותם חמוד שלי, תן לנו קודם למות בשקט. Thank you.
ואני חושב שבימים טרופים אלה אנחנו חייבים להפסיק את הברדק, להפשיל שרבונים, לקום בבוקר ורבותה, עבדה. הבוקר בא, הבוקר בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע, שלוש ארבע, ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זרע? אז שלוש ארבע, ולעבודה. הערב בא, הערב בא, אז תגיד שלוש ארבע, שלוש ארבע, ולמנוחה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח מי אתה? אז שלוש ארבע, ולמנוחה. אז שלוש ארבע ולעבודה. האהבה, האהבה היא תציל אותך. שלוש ארבע, שלוש ארבע, אז תאהב אותה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח מי אתה? אז שלוש ארבע ולעבודה. תביט אליי טובה וחכמה, כמו בבן השאר הביתה מן הדרך, תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא תגיד אתה עייף מן המסע, אל תפחד אני חובשת את פצעיך, היא תיקח אותי אליה כשאקרא בשמה. אמא אדמה, אמא תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא
בזמן שעבדתם, איפה היו הילדים? אני לא מבין את השאלה הזאת. ילדים, היו בבית ילדים? אבל מה זה בית ילדים בכלל? כשהילד שואל, תענה לו כמו בן אדם. חמוד, אנחנו הקמנו בתי ילדים, והילדים גרו שם, ישנו, אכלו, הכל הם עשו שם. וככה להורים היה זמן לעבוד בשעות היום ובערב להיות בכל מיני ועדות ודברים כאלה בלי דאגה. אהבתי את הקיבוץ של פעם. זה היה קיבוץ אמיתי. מה, הילדים לא ישנו בבית עם ההורים? לא. בית! להורים היה בית, להורים היה חדר. לילדים היה בית. תבין, אנחנו רצינו שהילדים יתחנכו באופן שווה. במנותק מן ההורים. הרי היו כל מיני משיגנס, אתה יודע. אז אנחנו סידרנו אותם לפי קבוצות גיל, והם גרו 3-4 ילדים בחדר. ואיפה הילדים אכלו? גם, בבית הילדים. היה מטבח ילדים מיוחד, שהוא בישל לילדים. סבא, אתה זוכר את הקציצות שהיית מפלח שם מסבתא הניה? קציצות תינוקות קראו לזה. כן. אני כל כך קינאתי באמא שלך שהייתה קטנה. היא הייתה צועקת, לא רוצה, לא רוצה. פעם באתי לבית ילדים בצהריים, ואני שומע אותה צועקת, לא רוצה. התקרבתי לראות מה... על מה היא צריכה? או, זהו. הייתה לה קפיצת תינוקות בתוך הצלחת, והיא לא רצה לאכול, אז לקחתי וטעמתי. איזה טעם היה לזה. נו, ומה עשית? מה זה רצית תינוקות? נשמע לי איכסה. מה אתה שאלת? מה שאלת? מה זה קציצת תינוקות הוא שאל? הוא אמר איכסה, אלוהים. קציצת תינוקות זו קציצה מיוחדת שסבתא הניה עשתה אותה. וזה היה טעים? מה זה טעים? זה היה טעים 3 כוכבי משלן. נו, ומה עשית מאז? ואז כשלמדתי את הטעם של הקציצה הזאת, הייתי מתפלח למטבח ילדים, וכשאף אחד לא רואה, הייתי לוקח כמה קציצות לכיס, יוצא החוצה בלי שאף אחד ירגיש, ואוכל בלי שאף אחד ירגיש. וזה היה, אלוהים אדירים, איזה מאכל. סבתא, ובלילה כשהילדים ישנו, לא היה אף מבוגר איתם? שתדע לך, הילדים ישנו לבד בלי אף מבוגר, וזה היה גיהינום. וואו, הם יכלו להשתולל כל הלילה, איזה כיף. לא ממש. היו שומרות לילה שישבו בבית התינוקות, ומדי פעם הם היו יוצאות לסיבוב לראות שהכל בסדר עם הילדים. ואם ילד לא הצליח לישון או לא הרגיש טוב? אז או שהוא הסתכל על התקרה, או שהוא היה מאיר את החברים שלו לחדר, או שהוא היה הולך לשמרטף וקורא לשומרת לילה. מה זה שמרטף? זה סבא אוהב לספר לך. שמרטף, שמרטף. זה היה הייטק של התקופה. המצאה הכי גדולה של התנועה הקיבוצית. השומרות ישבו בתינוקות, ובכל בית על התקרה הייתה מין קופסה כזאת שבתוכה גם מיקרופון וגם רמקול. ואז אם ילד הרגיש לא טוב, הוא היה ניגש אל הקופסה וצועק, שומרת לילה, כואבת לבטן. זה לא מצחיק, הילדים פחדו. מה יש, מה קרה? גם אמא היא לילה מול השמרטף? כל לילה. והתרטר, תיקח מגבת
שיחקנו בחולות על שפת המים הכחולים, איבדנו דלי של פח וחף של פח, עם המצנחה נשרה דמעת ילדות של ילד מתייפייה. בחולות עם נערות וטלטלים, פרחים נפל נשמת נחום, אמו הלכה עבדה דמעת עינות של נער מתייפח. דבר לא עוד, דבר לא עוד.
היינו בחורים הלכנו בחולות בנשק ירי חגורים את רע וחבר נפל בחול בחול הזה נספגו דמעות שותקות של לב מבין יודע דבר לא עוד דבר לא עוד והרוחות נושאות אותם חולות גלים גלים על דלי של פח שכבר איבד בחול על אהבה ועם חבר יפול גם הוא דמעה יורידה דבר לא עוד דבר לא סבתא, אז תגידי, איך הכל השתנה כל כך מאז ועד היום? השינוי לא בא בבת אחת. השינוי היה הדרגתי. אתה זוכר סיפרת לך עליי ועל סבתא? כן, שסבתא לא שמה לך בבית חרושת היוונים. בטח שאני זוכר. אז מה אתה משוויץ? לא, תשוויץ זה בסדר. סבא ואני זה כמו הקיבוץ. מתווכחים, רבים ובסוף מחליטים טוב. על מה רבו בקיבוץ? על מה לא רבנו? על קומקום חשמלי כן או לא לכל חבר רבנו? מה זה רבנו? על רדיו לכל חבר רבנו? בטוח, ברור, מה זאת אומרת? על טלפון, על טלוויזיה לכל חבר רבנו? זה היה נורא, זה היה על עינה משפחתית רבנו? עד זוב דם! על בנייה פרטית ועל מכונית פרטית רבנו? רבנו והתווכחנו, ורבנו והתווכחנו, אבל בסוף עשינו דברים טובים. כן. סבא, כן. איזה קיבוץ אתה מעדיף? של אז או של היום? חמוד, אני באתי מפולין לבנות קיבוץ שיתופי, שוויוני. אהבתי את הקיבוץ של פעם. אבל הקיבוץ של פעם, הקיבוץ של פעם, זה היה קשה. אנחנו שילמנו מחיר מאוד גבוה על החיים המשותפים. סבא, אתה זוכר שבשיחת קיבוץ החליטו עלינו אם ניסה באונייה לרומניה? באונייה? מי החליט? מה, סבתא, החליטו לכם אם ניסו לחול? מי החליט? הקיבוץ החליט, הקיבוץ בשיחת קיבוץ, נו, ושם נשלפו סכינים. אז עכשיו אני מבין, כל היופי הנפלא שיש לנו היום, וכל הצירים שחוזרים, זה בגלל שרבתם והתווכחתם. ויש לנו נכד נפלא כמוך, בגלל שרבנו בבית חרושת ללבנים. ותדע לך, שבגלל הקיבוץ של פעם, יש לנו את הקיבוץ הנפלא הזה היום. Thank you.
צונחת על הקרקע ונשכחת עם הזמן, צונחת על הקרקע ונשכחת עם הזמן. אני אומר מילה ומי שהוא שומע, ואז אני יודע שכדאי. עולם מושלם, עולם כמעט קיים, אני שולח יד לגעת והקסם נעלם. תן לי לעמוד רק יום אחד בתוך הגשם, שקט ומאושר אני נרדם. מושך מכחול על העולם, והוא נופל בתוך התנק עם הזמן, צונח בעוד הזמן ונעלם. אני רואה את הציון ומצטער שלא יכולתי לבקש עוד זמן. עולם מושלם, עולם כמעט שיהיה לך טוב,
שתספיק לאהוב. עוד בגלגול הזה, בגלגול הזה, בגלגול הזה, כי זה לגמרי לא קל להיות פה בכלל. בכל דרך שתלך ושתדע להיסרק מול הגורל המתהפך. שיהיה לך
החלטנו בלי פרחים וזה, והכל ראיתם, תכף תראו את כל הקרדיטים המדהימים, אבל יש לנו מנוע אחד לכל העסק הזה. כולם פה מדהימים, הייתה פה עבודה קשה נורא, אבל המנוע המרכזי שלנו, ואנחנו כולם רוצים להודות לאחת ויחידה, דליה. אין מפיקה כמוה, אין. תודה רבה רבה רבה. טוב, אז אנחנו רצינו להגיד תודה בשם המשתתפים, אוקיי? אז יש לנו כמה תודות, אנחנו רוצים כולם על הבמה. ארז, תמיר, איילת, רנה, גיא, רויטל, דליה, פה כולם לעלות עכשיו. גיא. אז ככה. אז נגיד רגע מילה לכל אחד. ארז, שחיפש ונבר בתמונות של 80 שנה, אסף וליקט, ערך ורקח את הצילומים הדהויים והעייפים, הפיח בהם חיים וצבע, ונתן לנו הזדמנות נדירה לגלות את הקיבוץ מאז ועד היום בגובה העיניים וממעוף הציפור. לארז. תמיר, כמו הרדיסק אנושי, האוצר כל כך הרבה ידע ותוכן, שהעלה על הכתב את מטעמי זיכרונותינו, וטיבל בשנינותו מלאת החן וההומור הייחודי רק לו ולנו. שבקולו המוכר והצרוב בנימי הקיבוץ זורע תחושה שאין שנייה לה, של שייכות וחיבור לקרקע. תודה. איילת, שבחרה צעד אחר צעד, סיבוב והנפת יד, והנה ריקוד ועוד ריקוד נבראים בחיוך, בצניעות ובשמחה גדולה שדבקה גם בנו. תודה לך אהובתי. רנה. בזרם אדיר של אנרגיה הבוערת ואש היצירה, עם קצב פנימי שמניע ומקפיץ, זרעה בתוכנו את התנועה המתמדת להמשיך הלאה וקדימה בהרמת ראש ובחיוך גאה, נגעה בליבנו ונתנה בנו אמונה שהכל אפשרי. ויש לנו פה זר, גיא, במטה הקסמים שלך אספת צלילים ועשית לנו מנגינות נפלאות, ולא רק המוזיקה שלך קסמה לנו, אלא גם אתה עצמך. ברגישות אין קץ ובמקצועיות בלתי מתפשרת, זרחת מעל כל הקולות ואיחדת אותם לשירה מלאה גאווה ועוז, ככה למרות שאתה מכפר מסריק, אנחנו מאוד אוהבים אותך. רויטל, שיצרה והגתה וביימה את כל כולנו ביד מנוסה ובזרוע בוטחת, נתנה במה לכישרונות חדשים וותיקים, נסחה אומץ בביישנים, עוד העמדה ועוד חזרה ועוד, לא ויתרה לא על מקצועיות, ואיכות יש בכל פינה. תודה רבה. אחרונה חביבה למפיקה האגדית שלנו, דליה, שרקמה בחוטי זהב בין הקלעים מאחוריהם ולפניהם, והפכה את הפרויקט הזה למארג נפלא,
מלא גוונים ייחודיים שמשתלבים באהבה ליצירה שהיא כולה שלנו. תודה לך יקירתי. תודה דליה. ולכל השאר המשתתפים והעמלים שנתנו מזמנם, הגיעו והשקיעו בכל שעה, תודה לכם שהייתם חלק מהפרויקט הזה שאינו מסתכם רק בערב הנהדר שהייתם עדים לו כעת. המתנה האמיתית היא החיבור בין האנשים, זה שלא תמיד מתרחש במפגשים על השבילים כשכולם ממהרים. חיבור שנתן לנו אפשרות לחלוק ביחד לא רק את כתובת המגורים בתעודת הזהות, אלא חלום שהתגשם ושקרם אור וגידים ועודנו מתהווה במשך 80 שנה. ועוד ועוד. אנחנו צוות השמונים קודם כל מודים לכולם על ההפקה הנפלאה הזאת, על השיתוף, אין גאווה ענקית, וכמובן למלכה שלנו, למושכת את כולנו בחוטים, לדליה שלנו, שכל השנה בזכותה אנחנו פה.